שלום רוני, סיימנו משחק בשבת מול הפועל תל אביב וכבר אנחנו מחר עם משחק נוסף מול הפועל פתח תקווה כחלק מרצף משחקים צפוף. שלום וברכה. כן, אנחנו בימים המטורפים האלה שוברים על המדינה עם כל הקשיים הלא לא נורמליים. נכנסנו לסדרת משחקים מאוד מאוד צפופה ומאוד אינטנסיבית. סיימנו משחק בתוצאה טובה, אבל אנחנו כבר עם הפנים קדימה למשחק נגד הפועל פתח תקווה. ראינו את הפועל פתח תקווה במחזורים האחרונים, הם נראים טוב מאוד, קבוצה מאוד מאוד שאפתנית, מאוד מאוד מאוזנת, ואנחנו יודעים שיש לנו משחק קשה מאוד, ונצטרך לדבר מתלווינו כדי לנצח את המשחק. איך בקצרה מכינים קבוצה בפחות מ-72 שעות ברוטו למשחק? ההתנהלות היא מאוד ברורה, תמיד צריך לדעת לרשש את השחקנים, לנתח את הקבוצה היריבה, לנתח את הקבוצה שלנו, את הדברים הטובים, והכי חשוב להגיע מבחינה פיזית בצורה הכי טריה למשחק. אוקיי, תודה.